שלי יודע בדיוק מה אני הולך לאכול היום. רגע, למה באתי לכאן, תזכיר לי? תן לי לנחש. לא, אל תגיד לי. זה מתחיל בקוף. זורק ציצות ישר לגריל, עושה גם ג'אבלינג בלי להפיל. הגריל רותח, ואני שמח. כל אחד יכול את הקציצות לאכול, חול, חול. כן, התוכנית שלי עובדת באופן מושלם. חוץ מהקביעות בדרגה שלישית. תראו, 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 תראו. ועכשיו לבריחה הגאונית שלי. היי, לאן את חושבת שאת הולכת? מנסה להתגנב החוצה לפני שיוצא המשלוח, אה? לא צריך להיבהל כל כך קציצה? את היא נאושרת בבית החדש שלך. אוי, לא! אני עומד לאחר למשלוח שלי. כעבור 80 דקות. קציצה קטנה, כמעט הגענו. מה? וואו! רגע! היי, משהו רע חצר את המחילה שלי. תודה, קציצה. שומעת? אני לא חושב שאנחנו בביקיני בוטום יותר. אנחנו בטח עבודים בלב הים. כנראה שנפספס את המשלוח. נחזבתי את מר קרב המסכן. לאן את הולכת? אני רק הולך לשירותי הקציצות הקטנות. אז למה לא אמרת? אני פשוט אסתובב ואתן לך קצת פרטיות עכשיו. רק רגע אחד, אני לא מכין קציצות קטנות. ניסיון נחמד, פלנקטון. תחזור הנה! רק רגע, הלכנו לאיבוד! נצטרך לחיות על הקציצה הזאת! זה האוכל היחיד שנשאר עד שיחלצו אותנו! נו, אז מה אתה אומר? אם אנחנו רוצים לשרוד, נצטרך לחלוק! לחלוק? אוקיי, עשינו עסק, ילדון! אה, יופי של לחיצה, חבר. הנה, אתה יכול לקחת כיס ראשון, אבל שיהיה קטן, אה? או, איזה כבוד גדול! זה מוזר. פלנקטון? לקציצה הזאת יש טעם קצת כועס. פלנקטון! בדוק שניק.